מה המצב, חבר'ה? כאן מיסטר ביסט. לא, זה רק אני, מר שיבולת. טוב, חבר'ה, יש לי עכשיו רעיון מצוין. כמו שאתם יודעים, לאחרונה ביוטיוב, רוב הסרטונים הפכו להיות סרטוני סטייל מיסטר ביסט. זה כבר ג'אנר שלם של יכטה של דולר מול יכטה של מיליון דולר וכל המסביב. אז אני הלכתי לאינסטגרם שלי, בדיוק אליכם, דרך אגב, מי שעוקב אחריי שם מוזמן לגמרי, וביקשתי מכם להביא לי רעיונות לסרטונים כאלה. כמה שיותר מגוחך, ככה יותר טוב. עוד משהו שעכשיו הולך מאוד חזק, זה טרנד כזה, שמבקשים מצ'אט GPT לבנות את המצבים האלה. אתם מבינים לאן אני הולך? אני היום הולך להראות לכם את הסרטונים הכי משוגעים של משהו יקר מול משהו זול. הולך להיות כיף. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להיכנס ללוז. לעשות ככה. שיט, גרין סקרין לא מסונך. טייק 2, והנה אנחנו הולכים, הופה. אוקיי, אז עכשיו אני בעצם הולך לאינסטגרם שלי ומוצא מה אתם כתבתם. אוקיי, אז הנה משהו שמישהו אחד מכם ביקש, גלידה בדולר. בואו נראה איך גלידה תראה בדולר. אוקיי, אז זאת גלידה בדולר. יש עליה טאג של גלידה בדולר, שזה בסדר, לא נראה לי משהו יותר מדי מאוחד. אוקיי, זאת היא הגלידה שלנו ב-10 דולר. גלידה ב-10 דולר, כאילו זה, כמה זה? 36 שקל, וואי, ב-36 שקל אנחנו לא משיגים כזה בארץ בכלל, אולי יש איזה מדינה, כאילו זה עלי זהב גם. אני חושב שהוא קצת מגזים, אבל יכול להיות שיש איזה מקום שאנחנו נוכל להשיג את זה, בכזה מחיר. אוקיי, אז אמרתי לו גלידה ב-100 דולר, זה הגלידה ב-100 דולר, זה מתחיל להיות גלידה, אם באמת יש פה 100 דולר זה 360 שקל בערך, יש פה כפיות של זהב, יש פה איזה מתמים מוזרים כאלה, פירות אקזוטיים, וזה די מגניב את האמת, אהבתי מאוד. והנה הגלידה של המיליון דולר שלנו, הגלידה יש בה יעלום עצום באמצע שם, יש פה יעלומים בכל מקום, את האמת שלפי דעתי עם הגודל של היעלומים האלה זה בטח יעלומים מעבדה, כי זה לא יהיה מיליון דולר, אהבתי גם את הקוויאר פה למטה. והמון אלמנטים של עושר, שזה מאוד מאוד נחמד. נקס. טוב, אז דבר ראשון ביקשתי, אחרי שאחד מכם כתב לי פה, בחור בשם עמית כתב לי לבקש צ'יפס בדולר. זה נחמד כזה, אתם יודעים, יש לו את ה... כאילו, ה-4 שקל צ'יפס כזה נראה לי סופר זול, אבל שוב, אנחנו חיים בישראל, אז כאילו, וואלה, יש מצב שיש מדינה באירופה, שזה הצ'יפס שלהם ב-4 שקל. זה 10 דולר, שוב. זה צ'יפס מאוד מאוד נחמד, הוא גם גדול, הקערה מאוד מאוד גדולה. קשה לדעת מה יש בפנים, אבל יש שני רטבים שמגיעים איתו. יש פה גם סוג של גבינה ועלים. אני גם אוהב מאוד את זה שזה מאוד פנסי, למרות שכאילו 10 דולר זה לא אמור להיות עד כדי כך פנסי, אבל עדיין זה סופר פנסי, סופר מגניב, אהבתי מאוד. עכשיו בואו נראה את הצ'יפס ב-100 דולר, זה תמיד מעניין אותי. הצ'יפס ב-100 דולר הוא כאילו... אוקיי, מה שאני יכול לזהות פה זה יש פה קוויאר על הצ'יפס מן הסתם, יש פה גם טראפלס, טראפלס זה הפטריות האלה שהחזירים אוספים אותם, זה למה הן מאוד מאוד יקרות, ויש תפוחי אדמה שלמים בפנים עם סוג של איזה חלת צ'יפס. את האמת? את האמת אני יכול לראות מישהו מוכר מנה כזאת עם איזה 360 שקל? זה לא נראה לי כזה מופרך שמשהו כזה קיים. עכשיו בואו נראה את הצ'יפס במיליון דולר. חבר'ה, צ'יפס במיליון דולר, יש פה... ברור שהוא מגיע עם מיונז. מיונז והמון המון יהלומים. יהלומים פה, יהלומים שם, מלא מיונז, אבל מלא מיהלומים. יש פה גם רוטב של יהלומים. נחמד, אהבתי. את האמת שצ'יפס במיליון דולר? מעניין. יש מצב שהוא ייראה ככה. כאילו, זה מפסיק להיות אכיל ומתחיל להיות יהלומים. אני כבר פחות נהנה מהקטע, אבל כן, יש בזה איזה קטע. אהבתי. אוקיי. ביקשתי ממנו עכשיו, לפי העצה של, אלעד באינסטגרם כתב לי, לבקש ממנו לצייר גיימינג רום. עכשיו, כמו שאנחנו רואים, יש פה בעצם חדר שהוא חדר גיימינג. עכשיו, החדר גיימינג הזה די מעניין אותי, מהרבה סיבות. קודם כל, שימו לב שהדמויות האלה ממש נראות כמו מייפל סטורי, שזה די מצחיק אותי. יש לו סוג של פוסטרים, אפילו כיסא גיימינג אין לו. השולחן יושב על נעליים, כוסות נעליים כאלה מקרטון. יש לו איזה מקלדת ממש, כאילו, מאפנה. מה שכן, יש לו עכבר אלחוטי. שזה מאוד מוזר דווקא, אבל כן, אני יכול להבין למה זה גיימינג רום של דולר, הגיוני? בוא נראה כמה חדר גיימינג ב-100 דולר יהיה שווה. אוקיי, אז ביקשתי 100 דולר חדר גיימינג, אני חייב להגיד שזה יותר מרגיש לי כמו 1,000 דולר, אני פשוט בטוח שצ'אט GPT לא כזה משהו במחירים, אבל יש פה מחשב גיימינג שנראה מדהים, יש פה מסך אחד, שזה קצת כן מסביר את העניין של ה... אולי אם זה יהיה ב-1,000 דולר זה יהיה 2 מסכים. מה שכן, כאילו יש פה איזה מנורה מאוד יפה, יש פה פוסטר של סטאר וורז, ואת האמת שאני מאוד אהב על החדר גיימינג הזה, זה חדר גיימינג שהוא נראה קוזי רצח, הלוואי עליי שהיה לי גם חדר גיימינג כזה. יש לי חדר גיימינג כזה, אחלה חדר גיימינג, אהבתי. אוקיי, ועכשיו אחרון חביב, ביקשתי ממנו חדר גיימינג של מיליון דולר. בוא נראה איך חדר גיימינג של מיליון דולר נראה. קודם כל, וואו.
עכשיו, בואו נראה את זה קצת יותר לעומק, כי נראה שיש פה משהו מאוד מאוד מעניין. אז כמו שאנחנו רואים, יש פה איזה משחק מחשב שלו, ש... אף אחד לא יודע מה זה המשחק מחשב הזה, כי זה משחק מחשב מומצא, אבל כמו שאתם רואים, יש איזה סוג של לוגו כזה, מאוד מאוד יפה למשחק מחשב, והוא מסרק אותו גם פה וגם שם, וגם על הצד, שזה בעצם הקורסה של המבקרים. יש לו איזה אוסף חרבות ברקע, עם שריונים מעל ה... קייסים של המחשב, שכאילו מן הסתם זה המסך, אבל המחשב נמצא פה ולא יש את המחשב הזה. מקלט בצד, באמת חדר גיימינג של מיליון דולר נראה בדיוק ככה. אין לי שום ספק שזה חדר גיימינג של מיליון דולר. אהבתי ממש. אוקיי, עכשיו אחד מכם גם כתב לי לעשות אסלה של דולר, ככה היא נראית, את האמת שהיא מאוד מאוד מוזנחת, כתוב עליה אחד, לא יודע למה, דלי כנראה מתקשה עם העניין של לעשות מחיר של דולר, אז הוא כתב דולר עליה. אני יכול להבין למה זה דולר, הפלאש לא במקום הנכון, הוא בטח גם מכאיב לכם בגב כשאתם שוכבים אחורה, כי אין גם את החלק הזה של לשכב אחורה, ובכלליסט מאוד מאוד מלוכלך, מאוד מגעיל, אני יכול להבין למה זה שווה דולר. ועכשיו בוא נראה את הבא, אני רוצה 100 דולר, 100 דולר של אסלה, 360 שקל, לפי דעתי זה המחיר הרגיל של אסלה, אבל כאילו נגיד דלי חושב שזה סופר דופר יקר. עכשיו כמה דברים שאני רואה פה, שימו לב שיש פה איזה סוג של של זכוכית בין הנייר טואלט לאסלה, ונראה שיש פה, לא יודע, זה מזוודה, זה כזה של מזוודה או כזה של מכונית, אני לא מצליח להבין מה הלוז עם זה, אבל נראה שיש להם איזה סוג של צג שגם מראה לכם את המצב של האסלה. נראה כמו האסלות האלה, האסלות היפניות האלה, מכירים את זה? שדוחפות לכם מים למשמו? שזה בדיוק נראה לי הווייב שאני ניסה ללכת אליו. גם המנגנון של הפלאשינג הוא כאילו נראה כמו איזה סוג של עיגול כזה שאתם עושים פלוק ואז זה יורד למטה, זה מאוד נחמד. את האמת שנראה מעניין, 100 דולר נראה לי קצת, הייתי אומר 1000 דולר בכיף הדבר הזה. ועכשיו בואו נראה, אחרון חביב, מיליון דולר של אסלה, חברים. בואו נראה. זה פשוט אסלה שהיא מצופה ביהלומים. למה כתוב שם מיליון דולר? זה הורס את הקונספט. אני אוהב אבל שיש לו שיש לו כמה ניירות טואלט פה, ופה נראה לי שהוא לא הצליח להבין האם הוא רוצה שהנייר טואלט יהיה בפנים, כלפי פנים או כלפי חוץ. מה אתם עושים? אתם עושים את הנייר טואלט שלכם כלפי פנימה או כלפי חוצה? יש תשובה אחת נכונה. לפי דעתי בסקר השקר שעשיתי, השאלה הזאת עלתה. אבל כן, זו אסלה מאוד מאוד מגניבה, נראה שהיא סוג של אוטומטית פה, יש לה איזה חיישן כלשהו, וכולה משובצת ביהלומים, לג'יט, האמת שאחלה אסלה. אוקיי, אז אמיר ביקש ממני מברשת שיניים של 1 דולר מול whatever, אז קודם כל זה 1 דולר. מברשת שיניים, את האמת שהיא נראית די סבבה, היא לא נראית ממש גרועה, כאילו היא הכי פשוטה שיש, פלסטיק סיבים, וכתוב עליה דולר, משהו כזה, שאולי זה המותג, 1 דולר, כאילו 1 ודולר, אבל בהפוך, שזה יכול להיות מגניב את האמת, אחלה, סטארט-אפ טוב, 3 שקל מברשת, לא יודע כמה עולה פה הדברים, יכול להיות שאפשר לצאת אפילו ברווח, נחמד מאוד. בואו נראה מה זה 100 דולר של מברשת שיניים, זה מעניין אותי, כי מברשת שיניים ב-100 דולר, לא נראה לי שראית 360 שקל, מה זה, מברשת חשמלית כאילו מגניבה? לא יודע, בואו נראה. אוקיי, אז זה מברשת חשמלית, אני מניח שהיא עשויה מטיטניום או משהו, שימו לב שהסיבים בצבעים שונים, כאילו זה... לפי דעתי גם בקודמת הסיבים היו בצבעים שונים, אבל כן, זה איזה מברשת מגניבה כזאת, מוכרים אותה ללקוחות, כאילו בזה, במרקאפ, 100 דולר, 100 דולר שווה את האמת, 300 שקל למברשת שיניים. זה, תשמעו, זה אחד מהדברים שמשתמשים בו על בסיס יומי. זה אחד מהדברים באמת, כמו טלפון, כמו אסלה, זה דברים כאילו ששווה לבוא ולהשקיע בהם קצת כסף, כי אתם תשתמשו בזה פעמיים ביום. 100 דולר, אני יכול לראות את עצמי שם את זה. אתם יודעים מה אני לא יכול לראות את עצמי שם על זה? מיליון דולר. בואו נראה כמה מברשת שיניים של מיליון דולר שווה. אז זה מברשת שיניים של מיליון דולר. שימו לב שהיא חשמלית, בוודאות, אבל זה נטו, זה מברשת שיניים עם יהלומים. זה כאילו אנחנו מגיעים למקום שיש את האביזר, ואין דרך לדחוף לו יותר ערך. אין דרך לעשות אותו יותר טוב, לא מטיטניום, לא מחשמלי, whatever. הכל חשמלי, אוקיי, חשמלי, סבבה. ואז מה נעשה? יהלומים וזהב. נשים על זה יהלומים וזהב. ויש אשכרה מקובות שעושים את זה, כל הארמונות בצרפת וכל הארמונות גם באנגליה וכאלה, יש להם כל כך הרבה כסף שהם כל המקומות פשוט תכשיטים. אבל כן, מברשת שיניים אוטומטית, נחמד, מעניין, יפה. אוקיי, עכשיו נועם בעצם מבקש מאיתנו אופניים בדולר מול אופניים במיליון דולר. זה האופניים בדולר שיש לנו פה. כמו שאתם רואים, אופניים מאוד מוזנחות, מאוד דומה לאופניים שתיקנתי לפני כמה ימים בסטורי, לא בטוח אם מישהו ראה את זה. אבל זה לגמרי אופניים, חלודות כאלה, לא בטוח שמתניות, למרות שיש להם שרשרת, אבל גם שימו לב שהפדלים בכלל לא במקום הנכון, אחד ככה ואחד ככה, אתם תצטרכו לפרק את הפדלים ולהרקיע אותם מחדש. אז כן, זה אופניים של דולר, אני יכול להבין למה. אהבתי את הדולר ברקע.
אנחנו נגיע ליום ש-GPT וכאלה יצליחו לעשות דברים ביותר טוב. אוקיי, אז בוא נעבור לאופניים ב-$1,000, כי אמרתי $100 זה כאילו זה די גנרי, אבל $1,000, 3,600 שקל אופניים, זה עדיין מחיר די סביר, את האמת, אבל זה יותר הגיוני מאשר לעשות את זה קצת יותר, אז בואו נראה. 3,600 שקל, סתכלו איזה אופניים, יש להם הילוכים, יש להם, אני לא יודע מה יש כאילו עוד לאופניים, פדלים? אני לא בחור של אופניים. יש להם פעמון על הכידון. מוזר לי שיש להם פה גלגל שיניים, כאילו, כי אין להם שרשרת, שזה נחמד, כאילו, זה אופניים גנריות, אבל מה אם ניקח את זה לקיצון? בואו ניקח את זה לקיצון ב$1,000,000. $1,000,000 של אופניים. איך לפי דעתכם זה ייראה? $1,000,000 של אופניים? ככה. כמה אפשר להוסיף יעלומים לדברים? די כבר. שמעו, זה אופניים, קודם כל, אני אגיד לכם מה, אני לא בטוח שהכידון הזה עד כדי כך נוח בכללי, אתם תחליקו עם האופניים האלה, אתם כולכם חתכים מהיהלומים, ובכללי גם אף אחד לא יבטח לכם את האופניים, משום מה יש על השרשרת יהלומים, שזה גם כאילו נשגב מבינתי, אבל כן יש פה איזה משהו, אם אתם רוצים לבוא ולצאת ולהוציא את העיניים של כל העיר, ככה עושים את זה. וחבר'ה, עכשיו זה האחרון שלנו להיום, והנה אריאל מבקש מכונית בדולר מול מכונית ב-$10,000,000, אז בואו נגיע לזה. קודם כל אנחנו רואים את המכונית בדולר, אין לה שום דבר עליה, הכל כאילו כל החלונות שבורים, המגבים בכלל על החלונות הצדדיים, זה מכונית סופר ישנה, אין לה אוויר בגלגלים, היא כנראה גם לא מתניעה, כנראה פשוט עולה יותר כסף להיפטר ממנה, אז רוצים למכור אותה באיזה דולר לפחות, אבל כן, אני יכול להבין את הווייב. בוא נראה מכונית ב-$1,000. $1,000 זה גם אמור להיות סוג של, זה די גרוטה כזה, למה אנשים כל כך קטנים? שזה די מוזר, אוקיי. זה, כאילו, המכונית כל כך גדולה שאף אחד לא רוצה אותה, אני לא מבין את הקונספט, כאילו, כי $1,000 על דבר כזה, הייתי יכול לראות אנשים מוכרים מכונית כזאת חירבק כזאת באיזה 3,600 שקל, סתם בשביל הקטע לגמרי. אבל כאילו, אם היא כל כך גדולה, אולי זה הסיבה? למרות שאולי אז החלפים שלה יותר יקרים, אני לא בטוח. אבל כן, זה מכונית ב-$1,000. המכונית הבאה שרציתי היא מכונית ב-$100,000. למה מכונית ב-$100,000? כי אנחנו, $10,000, כאילו זה מכונית רגילה, רציתי לבוא ולדלג. אז בואו נראה מה זה $100,000 מכונית. זה מכונית מנהלים כזאת, יפה, 360,000 שקל, סטייל כזה במחירון של טסלה. אני יכול לראות את זה, אני יכול לראות את זה ככה. מצחיק שהם שמים את האקסקלוסיב אופר $100,000 ליד הבית, כאילו זה הבית. אני יכול לראות מכונית כזאת באיזה $100,000. אולי יותר בכיוון 150-200, אבל זה לגמרי משהו אפשרי. עכשיו בואו ניקח את זה לקיצון הכי קיצוני שיש, $10,000,000 מכונית, בואו נראה איך היא אמורה לצאת. זה מכונית של $10,000,000, מכונית יוקרה כזאת, יש לה ספוילר מאחורה, מכונית מדהימה, אתם רואים עוד שנייה בחורה עם האינסטגרם מתחילה לתייג אותה וזה. בטוח אם אתם תנסו לנסוע באחד מהערים בישראל, תל אביב נגיד או משהו כזה, כל הלמטה שלכם פשוט ישתפשף מול המדרכה כי הכבישים שלנו קצת עקומים, אבל כן, האמת שמכונית שווה שתי מקומות מן הסתם, הדלת גם בטח נפתחת כזה למעלה, כמו שזה, אחלה מכונית. ועכשיו אני רוצה לראות מכונית שאין לה ערך, פרייסלס, מכונית שהיא כל כך שווה שאין לה מחיר, המכונית שאנחנו עם המשפחה שלנו, מכונית בה אנחנו אוספים חלומות, אוספים זיכרונות, נהנים, כי לילדות ולזיכרונות שלנו אין מחיר. זהו זה להפעם חברים, אני מאוד מקווה שנהייתם מהדבר הזה שעשיתי פה היום, אני לא בטוח מה קרה פה, אבל אם אתם אוהבים סרטונים מהווייב הזה, תכתבו לי את זה למטה בתגובות, תציעו לי מה אתם רוצים לעשות, ואם יש לכם עוד רעיונות לדברים ששווים דולר מול דברים ששווים $1,000,000, לכו על זה, בואו נעשה בזה משהו. אז זהו זה להפעם, נהייתי מרשי בולט, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם, תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק, בום והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוד פה נגנב, בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח